המפץ הגדול, התיאוריה המהפכנית שכבשה את עולם המדע, קיבלה אישור מדעי נוסף. מדענים גילו את סימני ההתנפחות הגדולה של היקום, שבריר שנייה לאחר התפרצות האור הראשוני הקדום. הרב זמיר כהן בהרצאתו מרתקת, האינפלציה הקוסמית ביקום ובאדם, חושף את הופעתן הקדומה של שתי תגליות מדעיות אלו בתורת הקבלה היהודית, ומלמד כיצד בכל אדם מסתתרת היכולת לפתע לפרוץ קדימה ולהגיע להישגים בלתי צפויים. שלום וברכה וערב טוב. השבוע פרסמו את ההוכחה המרכזית של אותה תיאוריה שטוענת שבזמן התהוות היקום, בזמן המפץ הגדול, בחלקיק של השנייה הראשונה הייתה התנפחות אדירה שלאחר שלבים שונים בעצם ממנה נוצר כל היקום שאנחנו חיים בו היום. העניין הגדול הזה שירעיש את עולם המדע, ועד היום מדובר רבות גם בישראל, גם במקומות אחרים, יש בו כמה וכמה מסרים גם במה שנוגע להתייחסות הכללית לתנ"ך, לתורת ישראל, לתורת הקבלה, וגם במה שנוגע לחיים הפרטיים של האדם, כשהוא מרגיש סוג של התכווצות פנימית, של עצבות, של כאב, עד כמה הוא יכול לפרוץ קדימה ולעלות, כי חז"ל לימדו אותנו שהאדם עולם קטן. כל מה שאנחנו רואים מסביב, כל מה שנוגע להתהוות היקום, לצורת היקום, אפילו צורת גוף האדם, על פי תורת הקבלה, לא לחינם הגוף שלנו נראה כפי שהוא נראה, הוא בסך הכל העתק של היקומים הרוחניים העליונים, שבנויים על פי מבנה 10 ספירות. היקום הגשמי הוא העתק של היקומים הרוחניים העליונים, והאדם הוא בעצם העתק של הכל. לכן חז"ל אומרים שהאדם הוא עולם קטן. כך שכאשר יש לנו ספקות ביחס לעצמנו בשאלות, או במה שנוגע להתמודדויות או ליקום בכלל, ניתן להקיש וללמוד מזה על זה. מהאדם ניתן ללמוד על המבנה של העולמות הרוחניים המקבילים, ומצד שני, מהעולמות אפשר ללמוד גם על גוף האדם, על מבנה הנשמה. אבל נפתח קודם כל בתגלית שירעישה את עולם המדע, נקרא כמה מתוך המשפטים הגדולים שנאמרו השבוע בתקשורת בכלל. פרופסור חגי נצר, מהחוג לאסטרונומיה ואסטרופיזיקה באוניברסיטת תל אביב, התבטא, זאת תגלית של פעם ביובל. מילים נוספות, זאת תגלית של פרס נובל, הוסיף האסטרופיזיקאי והקוסמולוג פרופסור אבישי דקל. אלה מילים שבאמת מדענים לא רגילים להשתמש בהם בדרמטיות כזו. הרי כל הזמן יש תגליות מדעיות, מדברים כאן על תגלית של פעם ביובל, מדברים על תגלית בסדר גודל של פרס נובל. אז נקרא עוד קצת מתוך העיתונות מה בעצם מסתתר מאחורי התגלית הזו, ואחר כך נראה כיצד להקיש את הדברים לעצמנו. התגלית החדישה היא תוצר של ניתוח מידע שהצטבר מטלסקופ ייחודי הממוקם ביבשת הקוטב הדרומי, אנטארקטיקה. שם, במקום בו האוויר הוא מהיבשים בעולם, יכול הטלסקופ להביט אל על ולהישיר מבטו הרחק אל עבר למגבלותיהם של טלסקופים אחרים. יש הרבה טלסקופים בעולם, אבל הם לא יכולים לראות למרחקים כמו הטלסקופ הזה שנמצא שם בקוטב הדרומי. ככל שהביט רחוק יותר, הצליח הטלסקופ לאתר מידע מן העבר הרחוק יותר של היקום שלנו. במסגרת מחקר שנערך בשילוב צוותים ממספר יחידות מחקר, הצליחו החוקרים לאסוף דגימות מידע, וכאן באה הדגשה על המילים הבאות, אשר הוכיחו בפעם הראשונה, חשוב לשים לב למילים של התקשורת, זה כתבה אחת שמייצגת את התקשורת הכלל עולמית, המדענים הוכיחו בפעם הראשונה באופן מובהק את קיומה של תיאוריית האינפלציה הקוסמית, המסבירה כי היקום מתרחב מחלקיקים בגודל מזערי לממדים אסטרונומיים בפרק זמן של שבריר שנייה לאחר התרחשות המפץ הגדול. המפץ הגדול הוא בעצם התפרצות אדירה של אנרגיה,
יש מדענים שמכנים אותו בשם כדור אור שהתפרץ בעוצמה אדירה. ולאחר שלבים שונים נוצר כל היקום כפי שאנחנו מכירים אותו היום, כוכבים, גלקסיות וכדומה. כשפרופסור ג'ורג' גמוב לפני כ-80 שנה העלה לראשונה את התיאוריה הזו שעם השנים קיבלה את השם המפץ הגדול, היא גרמה לתדהמה, אפילו זעזוע בעולם המדע, כי לראשונה מדענים דיברו על בריאת העולם. עד פרופסור ג'ורג' גמוב, מי שהיה אומר שהעולם נברא בעולם המדע, היו זורקים אותו מהחלון. מאז הפילוסופיה היוונית העתיקה, עד זמנו של ג'ורג' גמוב, תמיד טענו שהיקום תמיד היה. אתה רואה עולם, הוא תמיד היה. כי בפיזיקה לא תיתכן בריאת יש מאין. אפשר לקחת חומר, להפוך אותו לאנרגיה. אפשר לקחת אנרגיה, להפוך לחומר. אבל לדבר על בריאה, מי יכל לדבר על בריאה? בא ג'ורג' גמו ועמיתיו, העלו את התיאוריה הזו שהייתה התפרצות, בתחילה התווכחו איתם, לעגו להם, אבל עם השנים הדברים הוכחו. כשהפסגה, זוהי בעצם התגלית האחרונה הזו, כי על תיאוריית המפץ היו כמה וכמה שאלות. כדי לפתור אותן, טענו מדענים לפני כ-30 שנה, שמיד לאחר ההתפרצות של המפץ הגדול, ממש בחלק קטן של השנייה הראשונה, לאחר שבריר שנייה, היקום לפתע התנפח בעוצמה. זה נשמע סוג של מדע בדיוני, התפרצות של אור, ולפתע הוא מתנפח בממדים מבהילים מחלקיקים מאוד קטנים למרחבים אדירים שמילאו. זה נראה תמוע מאוד בעולם המדע. אבל ההסבר הזה היה היחיד שענה על שאלות בלתי פתורות במפץ הגדול. כאשר גילו כעת את אותם גלים שהוכיחו את ההתנפחות של היקום, המדענים רואים בזה תגלית של פעם ביובל, תגלית שמגיע לפרס נובל. בקיצור, מהפכה בעולם המדע. אני אצטט כאן עוד משפט. תוצאות המחקר מאשרים לנו את המפץ הגדול, מאשרים לפחות חלקית שהמפץ היה אירוע חד פעמי, ולא כפי שגרסה תיאוריה אחרת כי היקום מתכווץ ואז מתנפץ. בנוסף, התגלית הנוכחית מאשרת את תורת היחסות של איינשטיין וכו'. בעולם המדע טוענים כי סוף סוף, תראו איזה מילים, סוף סוף ניתן להבין את הרגעים המוקדמים ביותר של היקום. אלה מילים מאוד גבוהות של המדע שסוף סוף גילו את הרגעים הראשונים של התהוות היקום. אם היה יושב כאן אדם, ואולי יש, מי שבקיא בכתבי האריזל בספר הזוהר, לפנינו כאן ספר עץ חיים, ספר קבלה מאוד יסודי של הארי, כידוע הארי מצפת, מהרחו תלמידו, רבי חיים ויטל כתב את הדברים. כל מי שקורא פה את הדברים ושומע את הרעש הגדול שבעולם המדע עושים מהעניין הזה של התפרצות של אור, התנפחות, הוא יושב ומחייך. סוף סוף המדע גילה, הרי לפני 2000 שנה הזוהר הקדוש כבר כותב את הדברים האלה, ואקרים מתוך דברי הזוהר, דברים שהבאתי בספר המהפך 2, אחר כך נעבור למה שכתוב כאן בספר עץ חיים. במהפך 2 יש פרק שעוסק בנושא הזה, הפרק נקרא הבריאה והמפץ. וכאן הבאתי את דברי הזוהר שאומר ששני הפסוקים הראשונים שבתורה, הם רק מבוא והקדמה לפרשת הבריאה כמין סיכום כללי. אבל תחילת הבריאה בפסוק השלישי, פסוק ג', ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. שני הפסוקים הראשונים, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הארץ הייתה תוהו ובוהו, כלומר אי סדר, מתוך אי סדר נוצר הסדר. זה סוג של מבוא והקדמה. בואו נקרא את לשון הזוהר שכתוב בארמית ואת הביאור שכותב בספר מתוק בדבש, שהוא מסביר את הזוהר. לשון הזוהר כך, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, מהכה מכאן, איהו שירותה להשכחה גניזין, איך יתברא על מה בפרט, דעד הכה הווה בכלל, כלומר עד כאן זה היה סוג של כלליות, ובתר התהדר כלל למהווה כלל ופרט וכלל. מה פירוש המילים האלה? נקרא את הפירוש של המתוק מדבש, כך נקרא ביאור בשם הזה. פסוק זה הוא תחילת מעשה בראשית, כלומר פסוק ג' ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, אומר הזוהר, כאן מתחיל לספר לך איך נברא העולם.
שאפשר למצוא בו אוצרות להשיג איך נברא העולם באופן פרטני, כי עד פסוק זה רק נרמז באופן כללי איך נברא העולם. ולאחר הפירוט שוב חזר וכלל את הדברים בפסוק ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. בהמשך מסביר הזוהר, כשכתוב כאן יהי אור, אנחנו רגילים ביום יום לראות את האור, מקור האור הגדול והחזק, זוהי השמש. אבל נשאל את עצמנו שאלה, האם ניתן לומר שבפסוק הראשון, הוא פסוק ג', אבל הוא הראשון בסדר הבריאה, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, בהמשך כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. האם ניתן לומר שמדובר כאן באור השמש? למה ברור שלא? נפלא, השמש נבראה ביום הרביעי, אין עדיין שמש ביום הראשון. בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את המאורות הגדולים ביום הרביעי. אז שואל הזוהר, מה זה יהי אור שכתוב ביום הראשון? בלי שמש, מה מקור האור? משיב הזוהר כך, נקרא את לשונו. תא חזה, בואו ראה. כדבעה קודשה בריחו למברי אלמין, כשרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולמות. אפיק חד נהורה סתימאה, הוציא אור אחד סתום, היה אור גנוז, כלומר אור המון אנרגיה, המון עוצמה, שהייתה אגורה ועצורה בנקודה קטנה, והקדוש ברוך הוא הוציא את האור הזה שהתפרץ החוצה. אפיק חד נהורה סתימאה, הוציא אור אחד סתום, גנוז. דמנהו נהורה, שמאותו האור, נפקין ונהרין כל עינון נהורין דהתגליין, ממנו בקעו והאירו כל האורות שהתגלו, כל האנרגיות, כל העוצמות, הכל יצא מהאור הזה. ממשיך הזוהר ומהו נהורה, נפקין והתפשטו והתעבידו שאר נהורין, ואירו עלמה אילאה, יש עולמות רוחניים עליונים, יקומים מקבילים ליקום שלנו. תו התפשט היי נהורה, עוד התפשט האור הזה, כלומר התקדם הלאה, ועבד אומנה, ועשה האומן, זה כינוי לקדוש ברוך הוא, נהורה דלה נהיר, הגדרה פיזיקלית מאוד מעניינת לחומר, אומר הזוהר שמה זה חומר? אור שאינו מאיר. ועבד אומנה ועשה האומן, הקדוש ברוך הוא, נהורה דלה נהיר, אור שאינו מאיר. ועביד על מה תתאה. ומזה נוצר העולם התחתון, כלומר העולם הגשמי שאנחנו חיים בתוכו. לפני כמאה שנים בעולם המדע התברר שהחומר בחלקיקים הקטנים שלו מתנהג כמו אור. זה לא כל כך הסתדר למדענים, פעם חשבו שאור זה עניין בפני עצמו וחומר עניין בפני עצמו. התברר שבחלקיקים הקטנים החומר מתנהג כמו אור. הזוהר לא מתפלא על הדברים, בוודאי, כי מה זה חומר? אור שהתגשם, התפרצות של אור, תהליכים שונים, שלבים שונים, עד ההתגשמות של החומר. זה הזוהר. מה בדיוק קרה שם? כאן בספר עץ חיים מפרט לנו את דברי הזוהר, איך נברא העולם, וממילא נראה שלא כמו שחושבים המדענים ופרסמו השבוע, שסוף סוף גילו את התהליך של התהוות היקום, של אור שהתפרץ והתנפח לצדדים, בספרי הקבלה הדברים האלה ידועים לעם ישראל כבר מאז ומעולם. כששואלים היום מדען, אתה מדבר על המפץ הגדול, אבל האנרגיה הזו היא עצמה, מאיפה היא באה? אין למדענים תשובה איך הכל התחיל. פרופסור סטיבן הוקינג כותב, רגע הבריאה נותר בלי הסבר. אנחנו יודעים להסביר מה קרה משם והלאה, אבל מאיפה זה עצמו בא, מה המקור שלו, אין למדענים תשובה. פרופסור אלן גוט כותב, רגע הבריאה נמצאת מחוץ לתחומי חוקי הפיזיקה הידועים לנו. כלומר, באמת רגע הבריאה מבחינה מדעית הוא פלא, הם יודעים להסביר משם והלאה מה קרה. בספרי קבלה כתוב, אני אתחיל לקרוא את לשונו רק שנקבל כיוון, ואחר כך פה דברים ארוכים, אז נאמר אותם בעל פה. אומר האריז על כך, בספר עץ חיים, דע כי תרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, לפני שבכלל התחילה כל הבריאה, היה אור עליון פשוט ממלא כל המציאות, ולא היה שום מקום פנוי בבחינת אוויר רקני וחלל, אלא הכל היה ממולא מאור האין סוף הפשוט, ולא היה לו בחינת ראש ולא בחינת סוף, אלא הכל היה אור אחד פשוט שווה בהשוואה אחת, והוא הנקרא אור אין סוף. יש מושג קבלי שנקרא אור האין סוף. כאן חשוב לסייג, כפי שהמקובלים תמיד מדגישים, שכשמדברים על האלוקים, חלילה לחשוב שהבורא הוא אור. ברגע שהאדם אומר שאלוקים עשוי מאור, המילה עשוי בכלל לא נכונה, הרי הוא היה תמיד, הוא לא נברא,
הוא ברא את הכל, אבל אם האדם יאמר שאלוקים הוא אור, בעצם הוא כבר הגשים אותו, ואנחנו חס ושלום להגשים את האלוקים. אבל משתמשים במילים אור האינסוף, כי אור זהו הממד הרוחני המושג ביותר אצלנו. כשמדברים על רוחניות גבוהה בעולמנו, מדברים על אור. אז על דרך המשל אומרים אור האינסוף. אבל ההסתייגות הזו מאוד חשובה לדעת, שאין הכוונה לומר שאלוקים הוא אור. אומר האריזל בתחילה, האור האלוקי היה ממלא את הכל. נתאר לעצמנו על דרך הדמיון, על דרך המשל, אוקיינוס של אור שאין לו התחלה ואין לו סוף. כדי לברוא נבראים, כך הוא מסביר בהמשך, הקדוש ברוך הוא צמצם את אורו במקום מסוים כדי לאפשר מציאות של בריאה. כי כל זמן שהאור ממלא את הכל, אין אפשרות לא לבני אדם להתקיים ולא לכוכבים, כלום. זה כמו שאדם ייקח איזה כפית וישליך אותה לכבשן בטמפרטורה של מיליארדי מעלות. מה יקרה לכפית הזו? היא תיעלם בשניות. חומר לא יכול להתקיים באור האלוקי בעוצמה האדירה שהייתה בתחילה. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? צמצם את אורו, כביכול הוריד את הריכוז של עוצמת האור בצורה כדורית. זה נקרא בלשון המקובלים, מקום הצמצום. לאחר מכן הוציא פרץ אור מתוך האור האינסוף, יצא פרץ אור פנימה, שמיד כשנכנס התנפח והתפשט לצדדים. מה שגילו עכשיו, המקובלים מדברים על כך, התפרצות של אור שמיד התנפחה לצדדים, זה נקרא יקום רוחני בשם עולם אק. האור המשיך הלאה ונוצר יקום רוחני בצורה כדורית, מקביל, שהוא נקרא עולם האצילות. הפעם הוא פחות רוחני. האור המשיך הלאה ושוב התפרץ. זה נקרא ארבע עולמות אביה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כאשר אנחנו בעצם נמצאים בתחתית של עולם העשייה. כלומר, כל היקום שאנחנו רגילים לראות אותו, כוכבים, גלקסיות וכדומה, אנחנו בסך הכל נמצאים במקום שניתן לדמות אותו על דרך המשל לגלדים של בצל. בצל עשוי מגלדים גלדים, יש לו את הפנימיות. כל היקום הגשמי שאנחנו כל כך מתפעלים ממנו מהכוכבים והגלקסיות הוא בעצם הגרעין הפנימי, אבל הוא מוקף בעולמות רוחניים, ביקומים רוחניים שהם מקבילים ליקום שלנו. כל יקום מאלה, קו של אור יוצא, מתפרץ, מתנפח, מתפשט לצדדים, ממשיך הלאה ושוב את אותו תהליך. שאלתי פעם את המקובל הרב דוד בצרי מירושלים, לפני שנים, פתחתי, הוא ודאי מכיר את הזוהר הזה, הראיתי לו את הזוהר שקראנו קודם, ושאלתי אותו, האם כאן מה שכתוב בזוהר שהייתה התפרצות של אור עם כל הפרטים, האם המדענים גילו בתיאוריית המפץ שלהם, הם גילו את מה שכתוב כאן בספר הזוהר? הוא חייך ואמר, הם גילו את התחתית של התחתית של דברי הזוהר. הם יכולים לגלות מאז המפץ, זה כאשר האור, אותו אור התחיל כבר להתגשם, התחיל להיראות. אז הם יכולים לגלות משם והלאה. אבל אין להם כלים לגלות מאיפה זה בא. לנו יש את התמונה המלאה. אור האינסוף, צמצום, אור שפורץ פנימה, מתנפח לצדדים, יקום רוחני, פורץ שוב הלאה, ממשיך בדרכו, מתנפח הפעם פחות רוחני ופחות רוחני, דרך מסכים שונים, כאשר כל יקום מורכב מ-10 ספירות, כמו שכתוב כאן בעץ חיים, מרחיב בעניין הזה, עד ההתגשמות של החומר. היה חשוב להרחיב קצת בעניין הזה, קודם כל, כדי לדעת, לא כפי שיש שחושבים שיש סתירה בין התורה לבין המדע, וכאשר מדברים על המפץ הגדול, יש כאלה שנבהלים, מה זה נגד התורה, המדענים גילו נגד התורה, הראו לי שיש תגובות בפרסומים השונים בכלי התקשורת, כשמדברים על המפץ, אז יש שם ויכוח גדול, הנה מצאו נגד התורה, חלילה לחשוב שזה נגד התורה. מי שחושב שזה נגד התורה, שיפתח את ספר הזוהר, שיפתח את ספר עץ חיים, יראה שהם כעת רק מגלים מה שכתוב אצלנו, ניתן לומר שאנחנו נולדנו בדור שדווקא המדע הולך ומתחבר עם מה שכתוב בתורה. לפני 100 שנים, הרבנים והמדענים היו בפער עצום, המון ויכוחים. היהדות, התנ"ך מדבר על בריאת העולם, מדענים טענו שהעולם תמיד היה. אנחנו טענו להם שהעולם נברא מאנרגיה, מאור, הם צחקו עלינו. לא יכול להיות שמכלום ייווצר סוג של אנרגיה, והאנרגיה תהפוך, זה נראה הזוי.
אבל היום המדענים מתחברים עם מה שכתוב אצלנו בתורה, ומזה גם נלמד מוסר השכל גדול. גם בנקודות שבהם עדיין יש סוג של ויכוח בין התורה לבין המדע, לא צריך להתרגש. הם מדברים על אבולוציה למשל, שיצורים התפתחו יצור מיצור, ואנחנו טוענים, כתוב בתנך, שכל יצור נברא שלם מהאדמה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אפר מן האדמה, נפח באפיו נשמת חיים, לא כמו שהם טוענים שהיה איזה חלקיק של דומם שקיבל חיים והפך להיות איזה יצור ירוד, ולאט לאט הוא התפתח, ממנו נוצר יצור אחר משוכלל יותר, וכן הלאה, עד שנוצר איזה יצור דמוי קוף, התפתח הלאה, הפך להיות בן אדם. אדם שלא מאמין באלוקים, והוא רואה מציאות, יש בני אדם, הוא שואל את עצמו איך זה נהיה, היה המפץ הגדול, הכל דומם. אז איך נהיו בני אדם? אז הוא אומר, כנראה התחילו בחלקיקים כאלה, בשלבים, יצור ירוד והתפתח. אבל כששואלים אותם, היה לי פעם דיון באוניברסיטת חיפה, לפני הסטודנטים שם, עם דוקטור אביגדור בליס. ביקשו מטעם האוניברסיטה במכון לאבולוציה, לערוך דיון בפני הסטודנטים, בשאלות האלה של התהוות היקום, דינוזאורים, מאובנים, גיל העולם, שאלות מהסוג הזה. אז הביאו לשם מלומד מוסלמי שייצג את האסלאם, את דוקטור בליס שייצג את המדע, וביקשו שייצג את היהדות. ושאלתי אותו, לפני הסטודנטים, אתה מדבר על אבולוציה, יצורים שהתפתחו יצור מיצור, עד אותו יצור קדום שהיה ירוד. אבל אם אין אלוקים, כפי שיש מדענים שטוענים, איך דומם הפך לחי? איך יכול להיות שחלקיק דומם, פתאום קיבל חיים, התחיל לזוז, הוציא עיניים? מה קרה לו? אלא מה תאמר? אלוקים עשה את זה. אם אלוקים עשה את זה, אז אלוקים לא צריך לקחת חלקיק קטן, לתת לו חיות, להמתין מיליון שנה, להוציא לו עוד אוזן, ואחר כך עוד מיליון שנה להוציא לו גם יד, ועוד כמה מיליוני שנים עד שהוא יהיה בן אדם. אלוקים רוצה בן אדם, יוצר ישר מהאפר, מוציא בן אדם, כמו שכתוב בתורה. ואם אין אלוקים, אז איך דומם הפך לחי? התשובה שלו הפתיעה אותי. הוא אומר, אני אומר לך את האמת, זו אחת השאלות היחידות שלנו המדענים, אין תשובה איך דומם הפך לחי. אמרתי לו, אתה שם לב מה אתה אומר? אתה בונה מגדל שלם של אבולוציה, היצור הזה התפתח מזה וזה מזה וזה מזה, כשלבסיס אין לך תשובה מדעית. איך דומם הופך לך? אין לכם הסבר מדעי. אז הוא אומר, תראה, זה לא קשור לאבולוציה, זה קשור לאביוגנזה. זה שדומם מקבל חיים. תקרא לזה אביוגנזה, תקרא לזה אבולוציה, תקרא לזה איזה שם שאתה רוצה, מה זה משנה? אבל תסביר לי איך אתה בונה מגדל שלם באוויר, כשאין לך הסבר איך הכל התחיל. ואם אתה חייב להגיע למסקנה שיש ישות עליונה, כוח עליון, בורא עולם שתכנן וסידר, שהוא בוודאי לא בן אדם, לבן אדם אין כוחות כאלה. יש כאן מציאות עליונה שהוא זה שיצר את הכל, אז אתה לא צריך את כל האבולוציה שלך. תיקח את מה שהוא כותב בספר שהוא נתן לבני אדם, ושם הוא מספר שהוא יצר ישר אדם מהאפר, יצר אריה, יצר דוב, ולא שיצור יתפתח מיצור. אבל למעשה העניין הזה של האבולוציה, הוא הדבר היחיד, אני חושב, אולי יש עוד דברים קטנים, אבל מה שלי ידוע, הדבר היחיד שעדיין נמצא במחלוקת בין התורה לבין המדע, האם יצור התפתח מיצור, או שהכל נוצר בבת אחת מהאדמה, ויש הרבה הפרחות גם הוכחות שמצאו בעולם, שיצורים קדומים התגלו בשכבות מאוחרות יותר. הרי לדעת האבולוציה יש התפתחות, אז היצור הזה התפתח מזה וזה מזה, אז כשחופרים באדמה, בשכבה העליונה צריכים למצוא יצורים מאוחרים, ובשכבות התחתונות יצורים קדומים. יש מקומות בעולם שחפרו, מצאו יצורים ועוד יצורים ועוד יצורים, הגיעו לתקופת הדינוזאורים, חופרים עוד, לפתע מצאו תכשיטי אישה. מה זה אומר? שהסבתא של הדינוזאורית הייתה הולכת עם תכשיטים? מה? כל העניין הזה של הדירוג שנתנו בעולם, הוא הולך ונעשה מופרך יותר ויותר, דווקא על ידי התגליות שהמדע מגלה. אבל באמת ניתן לומר שזכינו להיוולד בדור שהמדע הולך ומתחבר עם התורה, כשלנו זה לא פלא, יודעים שמי שברא את העולם הוא נתן את התורה, וגילה לנו
את הסודות האלה והתגלית האחרונה הזו של ההתנפחות היקום, שכל כך עושים ממנה רעש גדול בעולם המדע, תגלית של פעם ביובל, פרסי נובל, אלה דברים שכבר כתובים בספר הזוהר, כתובים בספר עץ חיים, דברים שידועים לעם ישראל. אפשר לראות במהפך 3 את התרשים של ההתהוות היקום על פי תורת הקבלה, במבנה של ההתנפחות והסדר של הדברים, על פי תרשימים שמופיעים בספרי קבלה. צילמתי כאן מתוך הספר אוצרות חיים, כאן אנחנו רואים את ה... זה ציור מאוד קדום, מאוד עתיק, של התפרצות האור, השלבים השונים, דברים שידועים בעם ישראל מאז ומעולם. עד כאן מההיבט של תורה ומדע. כעת נעבור להשלכות של הדברים לחיי היום-יום של כל אחד מאיתנו. מהמפץ הגדול נעבור למפץ הקטן של כל אחד ואחד מאיתנו. ראינו שהתהוות היקום נוצרה על ידי ההכרזה האלוקית יהי אור. ואז הייתה התפרצות קטנה שלפתע התנפחה. זה גם בספרי קבלה, גם המדענים גילו. מזה נלמד יסוד גדול לחיים הפרטיים של כל אחד ואחת מאיתנו. לעתים ישנם בחיים תחושות של צמצום, של התכווצות פנימית, של עצבות, של דכדוך, של אכזבה. באמצעות יהי אור, כל אדם יכול לפתע לפרוץ ולגלות כוחות אדירים שהיו תמונים בו, רק היו גנוזים באותה נקודה קטנה, כמו האור הגנוז שהזוהר הקדוש מדבר עליו. מה הקשר בעצם בין היקום הגדול לאדם הקטן, בין המפץ הגדול למפץ הקטן? במדרש כתוב שהאדם עולם קטן. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם גם במבנה הרוחני על פי יקומים רוחניים עליונים, גם אפילו בעולם שלנו, אומר המדרש, כל מה שיש בכדור הארץ יש באדם. נסביר את הדברים. בעולם יש שלד סלעי ועליו יש אדמה רכה. האדם שלד עצמות קשה ועליו בשר רך. על האדמה בעולם יש מקומות שיש יערות, יש מדבריות ויש אזורים דלילי צמחייה. גם בגוף האדם יש יערות, שיער הראש למשל, יש מדבר, כף היד למשל, ויש אזורים דלילי צמחייה, מקומות אחרים בגוף האדם. בעולם יש נהרות, יש נחלים, יש אגמים, גם בגוף האדם, יש עורקים שזורם בהם הדם, יש ורידים, יש נימים, יש אגמים, מקומות שמצטברים בהם נוזלים. בעולם יש מעיינות מלוכים ויש מעיינות מתוקים, גם בגוף האדם. הדמעות מלוכות, הרוק שבפה, מעיין מתוק. יש בעולם גייזרים מתפרצים, יש מעיינות נובעים, כך גם בגוף האדם. כל פרט שנחפש ונראה שקיים בעולם, קיים גם בגוף האדם. המדרש אפילו אומר דבר מעניין. ביערות שבעולם יש בעלי חיים. גם ביערות שבאדם יכולים להיות בעלי חיים. לפעמים הילדה חוזרת מהגן והאמא צורחת לשמיים. בודקת את השערות, המכה השלישית מעשרת מכות מצרים. הנה, יש גם בעלי חיים ביערות בגוף האדם. עד כדי כך. לפעמים הולכים לרופא, בדיקת דם, חסר לך ברזל. מניעתי שולחן, מה הכוונה חסר לך ברזל? כל החומרים, סידן, ברזל, אבץ, החומרים שקיימים בעולם, יש אותם בגוף האדם. התכונות של כל בעלי החיים, גם הם נמצאות באדם. האדם הוא מכלול של בעלי חיים. ארנבת למשל, לא יכולה לקבל תכונות של נמר. היא ארנבת, פחדנית. הנמר הוא עז. האדם יכול להיות עז כנמר ויכול להיות פחדן כמו ארנבת. הנחש, השואל, כל אחד יש לו את התכונות שלו. לפעמים אומרים, תיזהר מהאדם הזה, הוא נחש. נכון? כך מדברים. אתה לא יודע פתאום מתי הוא יקיש אותך. נחש, אתה רואה אותו רגוע, פתאום מזנק ומקיש.
לאדם יש את התכונות השונות. של כל בעלי החיים, האדם יכול לאמץ אותם לעצמו. אצל בעלי חיים זה לא קיים. כל אחד יש לו את התכונות הפרטיות שלו. כי האדם הוא עולם שלם, הוא מכיל בו את כל מרכיבי הבריאה. המקובלים מסבירים אפילו יותר בעומק, מה שלא מופיע במדרש. בעלי חיים, כל בעל חיים קיבל אות מסוימת שהוא יכול לומר אותה. או כמה אותיות, אבל לא את כל האותיות. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באותיות, כל אות יש לה את הכוח שלה. הציפור למשל, יש לה את האות צדיק ואת האות פה. אבל היא לא יכולה לומר אותיות מסוג אחר. א', ב', ג', לא יכולה לומר. הכבשה יש לה את המם, הפרה יש לה, אבל האדם יכול להביע את כל האותיות שבהם נברא העולם, יכול להוציא אותם מהפה, יכול לדבר. יש מקום לדון לגבי התוכי, שהוא התוכי המדבר, לכאורה הוא גם כן כמו בני אדם. אבל אצלו זה סוג של הקלטה, זה לא הדיבור הטבעי שלו. יש לו את הצלילים, שהוא מויה ביער, יש לו את הצלילים הטבעיים שלו, הוא לא מוציא את כל האותיות. אבל סוג של הקלטה יודע להקליט ולחזור. אבל האדם באופן טבעי יש לו את כל האותיות, כל התכונות, כל הכוחות, כל העולם נמצא באדם. כמו שהעולם נברא ופרח על ידי יהי אור, גם כל אדם שנמצא במצוקה יכול לבנות עם עצמו את היהי אור ולפרוץ קדימה. המפץ הגדול של כל אדם ואדם. לכל אדם יש את הרגעים שהוא יכול לפרוץ קדימה על ידי המפץ הגדול. למשל, אישה שמרגישה כבויה, בעלה לא יודע להחמיא, לא יודע לתת מילים טובות, או שהיא בלי בעל. או שיש לה בעל שאפילו פוגע ומעליב, והיא הולכת ושוקעת בתוך עצמה. היא יכולה יום אחד לומר לעצמה, יהי אור, מהיום, זה היום של המפץ הגדול שלי, אני פורצת קדימה. אז הוא לא יודע להחמיא, אז אני אחמיא לעצמי על הדברים הטובים שאני כן עושה, הרי אני יודעת במה אני בסדר. אז אני אחמיא לעצמי, יש לי את החיים שלי, יש לי את ילדיי, אני אתחיל להשקיע בהם, אני אתחיל לפרוח, ואז היא מתחילה באמת להשקיע בעצמה, לחייך, לשמוח, היא פורחת. היא הייתה נראית לפני כן מאוד כבויה וגורה. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם, כמו שאלוקים אמר, יהי אור והעולם פרץ, האדם יכול לומר לעצמו יהי אור, והוא עצמו יכול לפרוץ קדימה. זוהי תכונה שהקדוש ברוך הוא נתן בכל אדם. כך גם בעל שמרגיש שלא טוב לו עם אשתו, פוגע, צועקת עליו, מעליבה אותו, אין לו יותר כוחות בשבילה. צריך לומר לעצמו, מה אני נכנס לעצבות ולדכדוך? יהי אור, יש לי את העוצמות שלי, יש לי את האור שקדוש ברוך הוא נתן לי. ואז הוא באמת פורץ קדימה, פורח ומסגשג. זה נכון גם מבחינה רגשית, זה נכון גם מבחינה רוחנית. אדם שרוצה להתחזק, להתקרב לקדוש ברוך הוא, אבל הוא מרגיש סוג של אפיסת כוחות, הוא אומר, תשמע, אני לא בדיוק נמצא בסביבה של כאלה שהם שומרים, שמתחזקים, אני יודע שזו האמת, והלוואי שהייתי יכול, אבל זה לא בשבילי, אני חלש, אין לי את הכוחות, זה לא נכון. תאמר לעצמך, יהי אור, ויהי אור. ברגע שתחליט שאתה כן רוצה ואתה כן מעוניין, תגלה לפתע כוחות אדירים שלא הכרת בעצמך, ורואים את זה בעולם. יש אנשים שביוזמות קטנות הפכו להיות מאורות גדולים לכל הסביבה. אבי, שיהיה בריא, סיפר לי, הוא היה כמה עשרות שנים גבאי בבית כנסת בירושלים, בית הכנסת מוסיוף, מי שמכיר באיזו, בשכונת הבוחרים שם. אז הוא נולד בשכונה הזו, הוא גדל שם, והוא מספר שלפני עשרות שנים, בשבת, היו מגיעים אנשים להתפלל תפילת ערבית, כדי, מתפללים ערבית או הבדלה, ועוברים לימי השבוע. היו מגיעים קצת מוקדם, מה יש להם לעשות? בית הכנסת ריק, היו יושבים בחצר של בית הכנסת ומפטפטים. יום אחד ניגש אליו אברך בישן, בחור ישיבה כזה צעיר בישן, ומאוד מאוד בעדינות שאל אותו, הוא אומר, הרגשתי שהוא מתכווץ בתוך עצמו, לא נעים לו לפנות אליי. ואמר לו, אנשים יושבים כאן בחצר של בית הכנסת, סתם מתבטלים, אכפת לך שאני אמסור פה שיעור? בבית כנסת. אמר לו בשמחה, קרא לכל האנשים, יש פה מישהו שיכול למסור שיעור, תיכנסו. אז נכנסו חמישה, שישה אנשים, השאר ישבו בחוץ, והוא התחיל למסור שיעור. בשבוע הבא הגיעו עוד אנשים, ולאט לאט הצטרפו עוד. אני גם זוכר כילד בן 8, הייתי הולך כל שבת לשיעור של אותו אברך.
עד שהשיעור הזה הגיע למאות משתתפים, ומי הוא האדם שהיה מוסר שם את השיעור? הרב ראובן אלבז. כולם מכירים אותו? ככה הוא התחיל. אימפריה, ישיבת אור החיים, בכל הארץ, קהילות, ומחזק, ועושה, ופועל. איך הכל התחיל? מיהי אור שהוא אמר לעצמו, לא ייתכן שאנשים יושבים כאן ומתבטלים, צריך לעשות משהו. אז הוא ביישן ולא נעים לו, והוא מתכווץ וניגש. אבל ברגע שאתה אומר לעצמך, מקום שאין איש, ישתדל להיות איש. כך אומרת המשנה באבות. אם יש מי שעושה את הדברים כמו שצריך, אל תדחף אתה. אבל אם אין מי שיעשה, מקום שאין איש, ישתדל להיות איש. אבל מה אומר לעצמו? לא, מי אני? אני כלום, אני לא שווה. זה לא נכון. איך אמר שם שמואל הנביא לשאול המלך? אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. גם אם בעיניך אתה קטן, אבל תדע שיש לך עוצמות, יש לך תפקיד, יש לך ייעוד, ואתה צריך להגשים אותו, אתה צריך להביא אותו לידי ביטוי. ורואים את זה באמת בכל מקום. יש חיילים בצבא. חייל נמצא בצבא, מתחזק, בשלב הראשון עם עצמו. אחר כך אומר לעצמו, רגע, יש פה כל כך הרבה שלא יודעים מה זה יהדות. והוא מתחיל לחזק אותם. אם מחזק אותם בדיבור, מביא איזה דיסקים מחלק להם. היום עם דיסק אחד אפשר להפוך חיים של אדם לטובה. דיסק אחד עם 30 הרצאות, 20 הרצאות, אפילו לפעמים הרצאה אחת. היום ב-MP3 אפשר להכניס כל כך הרבה, ושקל בסך הכל עולה דיסק כזה, והאדם מחזק את חברו, נותן לו בדרכים שישמע. אני שמעתי בלוס אנג'לס, בסמינר של הידברות, שם יהודי כבן 60, הוא היה כאן בארץ לפני שבועיים, אז הוא ביקר פה, גם השתתף כאן בשיעור. בסמינר שהיה שם, רואים אדם מכובד, רואים גם מבחינה כלכלית, עושה רושם טוב, והיה מאוד מאוד חי ותוסס ושמח. סיפר לי אחר כך שהוא היה אדם מאוד עמיד שקרס מבחינה כלכלית. עם הנפילה האחרונה שהייתה שם בארצות הברית, הוא קרס. לפני כן היה לו מסוק פרטי, כשהיה נוסע לעבודה היה נוסע במסוק. מכונית קטן עליו, רק מסוקים. קנה איזה מסוק יד שנייה מאחד השחקנים שם בהוליווד, אבל גם יד שנייה של מסוק זה לא כל אחד מרשה לעצמו. אבל כשקרס כלכלית, מכר את הכל, ונכנס שקע בתוך עצמו בעצבות, ואדם שרואה שהכל, כל המעמד שלו, הכל ירד לטמיון, והוא אומר על עצמו, איבדתי טעם בחיים. אדם חי, רוצה כסף, הלך לו הכסף, כבר אין יותר טעם. יום אחד נתן לו חבר דיסק של MP3, ואמר לו, תשמע את זה. ראה, כתוב על זה, זה של דתיים, מיד אמר לו, אני מזמן התנתקתי מהדתיים. יש לו אפילו אח שחזר בתשובה, והוא ניתק איתו את הקשר מאז שאחיו חזר בתשובה. אבל עם המצב הקשה שלו, אומר, הדיסק הזה היה ברכב כמה שבועות, עד שעם המצב שלו, תוך כדי נסיעה, אמר, נשמע. הכניס, נראה מה יש לדתיים לומר. שמע 10 דקות, לפתע הוא הרגיש חיות, כמו אדם כבוי, ופתאום מרגיש שהחמצן מתחיל לחזור אליו. הדרך הייתה דרך של 20 דקות. הגיע למקום העבודה, הוא אומר, נשארתי בחנייה 3 שעות, לא יצאתי מהרכב, הרצאה ועוד הרצאה ועוד. ומזה אחר כך התחיל לפרוח ולעלות. אז כשהוא דיבר איתי, הוא אומר לי, אני רוצה לומר לך שאני מודה לאלוקים שלקח לי את כל הכסף. כי בלי זה, לא הייתי מגיע לאיפה שאני נמצא היום, עם שמירת שבת, עם תפילין, עם התחזקות, שיעורי תורה, קיבלתי חיים. חידש את הקשר עם אחיו, בדיוק הוא גם התחזק קצת לפני שהאימא שלו נפטרה, ראתה ממנו נחת, היא מאוד רצתה שהוא יתחזק בסוף סוף. האימא הייתה דתייה, אבל... אתה נותן לבן אדם דיסק, אתה לא יכול לדעת מה התוצאה. לאיפה זה יגיע? זה נותן לי ככה הרגשה יותר טובה, הרבה מוסר אני לומד מזה. וזה פשוט מדהים כל יום מחדש לראות את זה, ואני פשוט מכור לערוץ הזה. אני מוותר על כדורגל, על הכל, אני את זה חייב לראות. בלי זה אני לא נרדם. אתם גיליתם את הידברות? ישנם אנשים שעדיין לא מודעים, אז מדוע שלא תעזרו להם לגלות? הציבו גם אתם את מעמד הדיסקים של הידברות במקום עבודתכם, במתנס השכונתי או בבית הכנסת, ופיתחו לחבריכם פתח לעבר עולם של יהדות נעימה ומקרבת. וכל הזכויות שמורות, רק לכם.
חייגו עכשיו 073-222-1250. אדם שיודע שהקדוש ברוך הוא נתן לו כוחות, נתן לו יכולת להאיר את הסביבה, צריך להכיר בערך עצמו, לפעול ולעשות. בכלל, הכלל הוא אסור להתייאש משום יהודי. לפעמים אני שומע אנשים, אומר לי, תשמע, החבר הזה, אין סיכוי. הוא אנטי הכל, אין עם מי לדבר. זה לא נכון בכלל. אמר פעם אדם חכם, שיהודי דומה לפופקורן. משל מעניין. הפופקורן, כשמסתכלים עליו, גרעינים של פופקורן, הם נראים קשים. קשה מאוד, אי אפשר ללעוס אותו. הצבע לא מי יודע מה. לא עושה רושם טוב. אבל תפזר עליו קצת טיבול של מלח, תן לו קצת חום, פתאום אתה רואה אותו המפץ הגדול. מזנק לגובה, הופך להיות לבן, איזה צבע היה לו לפני כן? כמו שיניים שלא צחצחו אותם 20 שנה. פתאום נהיה לבן בוהק. איזה יופי. אתה אוכל אותו, הוא רך. הוא הוסיף, תמיד יש כמה שרופים שנשארים שם למטה, ששום דבר לא יעזור. אבל בסך הכל, אומר, אתה רואה שיהודי, אל תתייאש ממנו. לפתע רואים אותו עולה, פורח, מסגשג. וזה באמת יסוד גדול שכל אדם צריך לקחת לעצמו, שלא להתייאש אף פעם, לא להתייאש מעצמו במישור הפרטי. וכמה חשוב לומר את הדברים האלה בדור שלנו, שיש כל כך הרבה אנשים שמזלזלים בעצמם, מגיעים לסוג של דכדוך, לסוג של אפיסת כוחות, תחושה של חוסר מסוגלות, של מי אני בכלל. ולאמיתו של דבר בגמרא כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון יחיד. אריות, דובים, נמרים, עצים, הוא ברא הרבה מכל דבר. הרבה עצי פרי מאותו סוג. הרבה אריות, הרבה דובים, כדי שהעולם יתרחב, שהעולם ילדו תולדות ויתקדמו. אבל אדם הוא ברא רק אחד. למה לא ברא הרבה בני אדם? העולם היה מתפתח במהירות. אומרת הגמרא, כדי שכל אדם ידע להעריך את עצמו. ויאמר, בשבילי נברא העולם. מה פרוש בשבילי? מה זה גאווה? התורה מחנכת לגאווה. אבל כך כתוב שם במשנה, שאדם צריך לומר, בשבילי נברא העולם. אדם הראשון היה יחיד, והקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם בשבילו. זאת אומרת שאצל בורא עולם, כל אדם הוא אחד ויחיד שאין כדוגמתו בכל העולם. זאת אומרת, אצל אלוקים יש כדור הארץ ורק אתה. במקרה יש עוד, אבל אצלו אתה חשוב או את חשובה, כאילו שאתם יחידים בכל כדור הארץ. ככה הסתכלות האלוקית. יש עוד בני אדם, אבל כל אחד אצל בורא עולם הוא יחיד. חז"ל גם מסבירים שזו אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא ברא לכל אדם פרצוף שונה משל חברו. על פי ההיגיון והטבע, אדם וחווה יולדים ילדים, היו צריכים ללדת ילדים זהים. כולם צריכים להיות נראים אותו דבר. מה פשר המערכת הזו של הכרומוזומים, גנים ושינויים? אין שניים זהים, אפילו תאומים, האמא יודעת להבדיל ביניהם. אין שניים שהם זהים, בטביעת אצבע, במראה שלהם. כשיש מכונה שמייצרת מטבעות, מטביעה מטבעות, כל המטבעות זהים לחלוטין. אין הבדל בין מטבע למטבע. אדם וחווה ילדו ילדים, היו צריכים כולם להיות זהים. למה הקדוש ברוך הוא סידר מערכת כזו מורכבת? אמנם אצלו זה כלום, הוא כל יכול, אין לו בעיה לסדר את זה. אבל למה הוא עשה? אומרים חז"ל שיש לזה כמה סיבות. אבל הסיבה העיקרית, כדי שהאדם יסתכל בראי בזמנים שהוא מרגיש, אולי אני מיותר בעולם, לפעמים יש אנשים מרגישים, מה, לא טוב לי, לא מסתדר לי, אולי אני מיותר. כשיסתכל בראי, ישאל את עצמו, האם יש בכל כדור הארץ עוד פרצוף כזה? התשובה היא שלא. זאת אומרת שיש לי תפקיד ייחודי בעולם, שאין מי שיכול לעשות את זה במקומי. כך כל אדם צריך לומר, תפקיד רוחני. כשהוא מתפלל, כשהוא מברך, כשהוא עושה חסד, כשהוא מקיים מצווה, מחייך לזולת. הוא פועל תיקון במערכת של הבריאה, במסלול הפרטי שלו. מבחינה רוחנית, לכל אדם יש מסלול פרטי משלו. אין מישהו שיכול לעשות את זה במקומו. אם אדם אחר יתפלל, זה לא כמו התפילה שלו, כי התפילה שלה הוא במסלול, הוא אתה במסלול הזה. כל אחד יש לו את המסלול הפרטי שלו. חז"ל מביאים שם עוד סיבות, גם טכניות, למה הקדוש ברוך הוא. זו הסיבה העיקרית, שכל אדם ידע להעריך את עצמו. אבל יש שם עוד סיבות טכניות,
למה הפרצופים שונים אחד מהשני, ולמה הדעות שונות זו מזו. לגבי הפרצופים, חז"ל אומרים, משום צניעות. אם כל הגברים היו נראים אותו פרצוף, וכל הנשים נראות אותו פרצוף, איך כל אדם ידע מי אשתו, מי בעלה? משום צניעות, הקדוש ברוך הוא סידר שהפרצופים יהיו שונים. ולמה הדעות שונות זו מזו? למה הקדוש ברוך הוא סידר שכל דעה תהיה שונה משל השני? כאן אומרים חז"ל סיבה נוספת, כדי שהאדם לא ידע את סודותיו של חברו. דוגמה פשוטה, אדם שזכה בפרס הראשון, מיליון שקל, חזר הביתה עם מזוודה, יש לו מיליון שקל במזומן במזוודה, מפחד שיגנבו לו. אומר לעצמו, איפה אני אחבי? פותח את הארון, אומר, מתחת הסמיכות שם למעלה, הכי טוב. אם כל בני האדם היו חושבים אותו דבר, השכן הגנב, מה היה אומר לעצמו? אם אני הייתי רוצה להחביא, איפה הייתי מחביא? מתחת הסמיכות, היה מגלה את כל הסודות של חברו. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לבני אדם דעות שונות, שכל אדם יהיה לו את הפרטיות שלו, אבל זה סיבות צדדיות שחז"ל מסבירים. אבל הסיבה העיקרית, כי כל אדם לצורך התיקון הפרטי שלו, צריך לקבל מסלול שהוא ייחודי עבורו. להכיר את גדולתו, להכיר את ערכו, להכיר את ערך הזולת. לפעמים חיוך שהאדם מחייך לחברו, זה נראה סך הכל את השפתיים הוא יקם כלפי מעלה. הוא ישתמש בחומר, אבל יש כלל גדול בפיזיקה, ממעט חומר אפשר להפיק המון אנרגיה. למשל פצצת אטום, הגודל שלה הוא קטן, מטוס בסך הכל נושא פצצת אטום. היא לא פצצה גדולה. אבל כמה אנרגיה יוצאת מהפצצה הזו? המון. ממעט חומר אפשר להפיק המון אנרגיה, כך גם ברוחניות. האדם משתמש בגוף שלו, או בחושים שיש לו, בחיוך, בדיבור. הוא ישתמש בקצת חומר, אבל הוא מפיק מזה המון אנרגיה. הוא בונה את העולם הרוחני שלו בצורה מדהימה. נתן משהו לצדקה, עזר לבן אדם, עשה איתו חסד בגופו, בממונו. לעתים חיוך מציל בן אדם. יש על זה עדויות מפליאות, אנשים שהיו שבורים ורצוצים, ומה חיוך אחד עשה להם? היה בחור אחד שסיפר, זה התחיל, הסיפור התחיל בתקופה מאוחרת, אדם מבוגר, כבר היה 30 שנה אחרי שהוא היה בישיבה, קיבל הזמנה לחתונה בשוויץ, מאדם עשיר, רואים חתונה עם הזמן, לא מכיר אותו, מי זה? צלצל אליו לשאול האם אני מכיר אותך, מה... אמר לו, אתה לא בדיוק מכיר אותי, אולי אם אתה תראה אותי אתה תזהה. כשלמדנו בישיבה, אתה היית כמה שיעורים מעליי. אני הייתי בחור שרק נכנס לישיבה, בחור חדש, אתה היית כמה שנים מעליי. נו, אז מה זכיתי לקבל הזמנה עם כרטיס טיסה על חשבונך, לבוא לחתונה של הבן? שלח לו כרטיס טיסה, הכל, אירוח במלון, שיבוא לחתונה. אמר לו, אתה לא יודע, אבל אני חייב לך את החיים הרוחניים שלי. זה שאני שומר תורה ומצוות ובניתי בית לתפארת וטוב לי, תמיד אני רואה את הדמות שלך מול העיניים, אתה הצלת לי את החיים, אני מחתן בן, אמרתי אני חייב. אמר לו, אבל אני לא זוכר שדיברנו בכלל. אתה היית כמה כיתות מתחתיי, אבל אני אספר לך. יום אחד, אחרי כמה שבועות שהייתי בישיבה, הרגשתי סוג של אפיסת כוחות, לא מכיר פה אף אחד, הכל חדש, החלטתי לעזוב את הישיבה וללכת. ואני יודע שאם הייתי יוצא, הייתי מדרדר, כמו הסביבה שלי, הייתי מגיע למחוזות רחוקים. כשהייתי בדרך לכיוון החדר, כדי לקחת את הלארוז וללכת הביתה, אתה צעדת מולי במסדרון, חייכת אליי, שאלת אותי מה שלומי, אם אני צריך משהו, וניערת איזה נוצה שהייתה לי על החליפה. הניעור הזה נתן לי הרגשה שאתה אוהב אותי. החיוך שלך העביר אליי מסר, שיש כאן חבר טוב בישיבה שאני יכול להמשיך איתו. זה נתן לי כוחות, זה מה ששמר אותי. את כל החיים הרוחניים שלי אני חייב לך. לפעמים האדם לא מרגיש פעולה קלה שהוא עושה, מה ההשלכות שיכולות להיות לדורות עולם, הוא וזרעו אחריו עד סוף כל הדורות. רק באותה שהאדם מרגיש זה כלום, אז מה אם חייכתי לשכן? אז מה אם עזרתי לפלוני עם הסלים? אבל האדם חכם משתמש בחומר כדי להפיג המון אנרגיה, המון רוחניות. אנחנו מתקרבים כעת לחג הפסח. בחג הפסח, כידוע, יש המון משפחות בארץ לצערנו, שאין להם איך לעשות את הסדר. ממש מתחננים ומבקשים שמישהו יארח אותם, שידאגו להם.
יש ביהדות מצווה ידועה שנקראת קמחה דפסחא. בזמנם היו נותנים קמח לעניים שיעשו מזה מצות. היום הם יתנו קמח, אף אחד לא עושה עם זה שום דבר, כי קונים מצות. אבל השם הזה נשאר קמחה דפסחא, אבל האדם במעט ממון נותן לארגונים של חסד שפועלים ועושים כדי לעזור לאותם משפחות. הוא נתן, והוא לא יודע מה הוא יכול לעשות במקומות אחרים. כך בכל פעולה ופעולה. לקראת סיום, ניגע בעוד נקודה אחת חשובה שקשורה למפץ הגדול ולאדם הפרטי. יש פסוק בתהילים, בתנ"ך, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. כשהאדם מתבונן ורואה את היקום הגדול, מקבל ענווה כלפי הקדוש ברוך הוא. היצר הרע מנסה להכניס לאדם סוג של גאווה. עד עכשיו דיברנו על גדולת האדם, שידע לייקר את עצמו, לדעת שיש לו כוחות, לקבל החלטות, יהי אור, פורץ קדימה, מגלה כוחות חדשים, מתרענן, רואה שהוא לא תלוי באחרים, בזכות עצמו הוא יכול להתפעל. אבל במקביל לגדולת האדם ולכוחות האדירים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, צריך גם לקחת את הענווה כלפי בורא עולם. כי כשהאדם מקבל סוג של גאווה, זה נראה מוזר, אדם מתגאה על אלוקים, אבל בתנ"ך כתוב שכן. יש מצב שהאדם יכול להתגאות, ורם לבביך, ושכחת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. בפרט כשאדם מצליח, ורואה שהכל מסתדר, אומרת התורה, ישמר לך, מזהירה את האדם, שלא ירום לבבו ויאמר, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. זה התורה מזהירה את האדם. אבל כשהוא מצליח ופורח, איך הוא יקבל ענווה? הוא מרגיש אני ואני. כשהוא רואה את גדולת האלוקים מול קטנות האדם, מקבל ענווה לפני בורא עולם. דוגמה פשוטה כיצד לקבל ענווה. אדם שעושה לעצמו חשבון, מה הגודל שלי ביחס לכל העיר תל אביב? אדם שאומר לעצמו, מה הגודל שלי ביחס לכל העיר תל אביב? אם הוא ייקח את מפת תל אביב ויסמן נקודה, זה לא הוא, זה כבר בניין לפחות. נכון? זאת אומרת, הוא כלום ביחס לכל העיר. כל העיר ביחס לכל המדינה, לקחת מפת ארץ ישראל, כל תל אביב, נקודה. ארץ ישראל ביחס לכל כדור הארץ, כלום. כדור הארץ ביחס לשמש, אפשר בתוך השמש להכניס המוני כדור הארץ. והשמש עצמה היא אחד הכוכבים הקטנים שיש ביקום. וכמה גלקסיות. ומי ברא את הכל? הקדוש ברוך הוא, שהוא ממלא את הכל, מקיף את הכל. אז האדם מרגיש, מי אני לפניו? יש השתלשלות העולמות, יקום גשמי, והאור האלוקי מקיף את הכל, ממלא את הכל. אז האדם מרגיש ענווה לפני בורא עולם. הענווה הזו מצד אחד נותנת לו להרגיש שהוא כפוף לאלוקים, מצד שני נותנת לו להרגיש ביטחון. כי יש לי על מי להישען, יש לי על מי לסמוך. יש מי שדואג לי, יש מי שאוהב אותי, והוא כל יכול. הוא עצמו אומר בתנ"ך, אהבת עולם אהבתיך, על כן משכתי חסד. הוא אוהב אותי, והוא שומר עליי ומגן עליי. כשאדם מרגיש ענווה כלפי בורא עולם, הוא גם לא מתגאה, לא עושה שטויות, לא נכשל בעבירות. אלוקים אמר לי לא לעשות את זה, אז אני אעשה את זה. איפה אני ואיפה הוא? מקבל ענווה. יחד עם זאת, יש לו ביטחון, יש לו שמחת חיים, יש לו על מי להישען. הוא נכנס למסלול חיים, כשהמנחה אותו, אני עושה את ההשתדלות שלי על פי ההיגיון. אבל אני סומך עליו שמה שטוב לי באמת, זה מה שיהיה בסופו של דבר. אדם כזה גם מרוויח, שבזמנים של חולשה, לפעמים יש רפיון, שאדם מרגיש, הוא רוצה להיכשל בעבירה. הוא יודע, זה לא בסדר, אסור לעשות את זה, אבל היצר בוער בו, והוא מרגיש תאווה עצומה, רוצה להנות, הוא יודע, זה אסור, זה לא טוב, אני לא רוצה. אבל היצר בוער באותה שעה, והוא מרגיש שהוא עומד ליפול. באותה שעה צריך להכניס לעצמו את היראה. אהבת השם זו הדרגה הכי גבוהה, אבל לפעמים צריך להשתמש ביראה. להגיד לעצמו, תשמע, אם אלוקים כזה גדול, לא שווה לי להתעסק, מה שנקרא. אני לא יכול לריב איתו. אני אלך, גם כשאני אלך להילחם עם מישהו, או לריב עם מישהו, צריך שאני יודע שאני בכוחות שלו. אבל לא עם מישהו שהוא גדול ממני, איך אפשר? הרי זה היה הטעות של פרעה, של נבוכדנצר, שהרגישו שהם גדולים יותר מאלוקים. ועל הקדוש ברוך הוא כתוב, יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו, כשבאים אומות העולם להילחם בעם ישראל, אומרים אנחנו ננצח את אלוקים, איך אמר פרעה? לא ידעתי, ככה הוא אומר על הקדוש ברוך הוא, לא ידעתי את השם.
לא יודע מי זה, ואת ישראל לא השלח, מזלזל בבורא עולם, אומר אני יותר חזק ממנו. לי יאורי ואני עשיתיני, כך פרעה הכריז על עצמו. הרי הוא הכריז על עצמו כאלהות, הוא אומר לי יאורי, אני עשיתי את היאור, ואני עשיתיני, גם את עצמי אני עשיתי. מי שמתבונן בזה, תגיד אתה נורמלי? מה פה שעשית את עצמך? אתה היית לפני כן או לא היית? אם היית לפני שעשית את עצמך, אז לא היית צריך לעשות אותך. ואם לא היית, אז איך עשית את עצמך? אבל זה אדם לפעמים משתבש עם הגאווה שלו, ואני עשיתיני, אני עשיתי את עצמי. אדם שבא בגאווה כלפי בורא עולם, אומר הפסוק, יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו, צוחק עליו. כי הוא מנהל את הכל, והאדם לא מרגיש. המן מכין עץ, בטוח שהוא הולך לתלות את מרדכי, יושב בשמיים ישחק, הוא הולך לתלות את עצמו על העץ הזה. פרעו אומר, כל הבן הילוד היאור התשליחו, למה אני לא רוצה שהיום יוולד מושיעם של ישראל ויגאל את ישראל? אמרו לו שההצטגנינים, שהיום נולד מושיעם של ישראל. אמר, תזרקו אותו ליאור. והוא לא ידע שדווקא על ידי הגזרה הזו, משה הונח בטבע, בתיה הבת פרעו מצאה אותו, הרי אם הוא לא היה גוזר, יוכבת אמו של משה, לא הייתה שמה אותו ביאור. אבל הוא גזר, ולא הייתה ברירה, אז היא שמה אותו ביאור. בתיה הבת פרעו ירדה לרחוץ, רואה ילד בוכה בטבע, לקחה אותו, גידלה אותו בארמון פרעו, והוא הושיע את ישראל. זאת אומרת, אתה אומר, כל הבן הילוד היאור התשליחו, יושב בשמיים ישחק. אומר לו, יגדל על חשבונך. מהגזרה הזו, אתה עוד תממן את הגידול שלו. מספרים שבארצות הברית, נכנס, יש עכשיו שם תנועה של נאונאצים, אנטישמים, שונאי ישראל. נכנס אחד כזה למסעדה, רואה שם המון גויים יושבים מסביב, הרבה שולחנות, ויושב יהודי אחד, רואים עליו יהודי עם כוס מים ולימון, ושותה בקשית. רצה להרגיז אותו, אמר בקול רם למוכר, תביא קולה לכולם על חשבוני, חוץ מהיהודי. מסתכל על היהודי, רוצה לראות אותו עם פנים עצובות. רואה אותו מחייך לתוך הכוס וממשיך לשתות. אמר, מה הוא מחייך? אומר למלצר, תביא בירה לכולם על חשבוני. והוא משלם. רואה הוא מחייך חיוך יותר רחב. התעצבן יותר, אמר לו, תביא לכולם ארוחת צהריים ב-200 דולר, היה עשיר, 200 דולר על חשבוני. הוא רואה את ההוא פורץ בצחוק וממשיך לשתות. אחרי שהמלצר מחלק לכולם, בזה משלם, אומר למלצר, תגיד לי, הוא נורמלי? מה הוא צוחק? אמר לו, זה בא למסעדה. אתה עכשיו, השארת אותו עם כל מה שעשית עכשיו. זה. יש את בעל הבית של העולם, שהאדם חושב שהוא יכול לעבוד עליו. אבל אי אפשר לעבוד על בעל הבית של העולם. יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו על כל אומות העולם שבאים נגד ישראל, חושבים שיוכלו לנצח את עם ישראל, אבל לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. השם יזכה את כולנו, את כל עם ישראל, שנזכה לחיים טובים ומאושרים, בריאות ונחת ושמחה, להגשים את הכוחות בבחינת יהי אור, שנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.